היי, כאן שוב סרגי צ'רניאק ובירלון אימובילין. היום אני רוצה לכם טיפ אחד שיעזור לכם להצליח ולהקדים את כל המתחרים בניסיון לשכור דירה בשוק הנדל"ן הברלינאי, גרמני או אולי בכלל בכדור הארץ. אז כאשר אתם באים במגע עם מתווך, בעל הדירה או חברת הניהול, תנסו להיות ספציפיים כמה שיותר יכולים. תגידו שאתם רוצים, תדגישו שאתם רוצים לשכור דירה ולא לקנות. זה לא מובן מאליו, תעשו זאת. תגידו כמה אנשים אתם, כמה מתוככם מבוגרים וכמה ילדים, באיזה גילאים, איפה אתם עובדים, כמה אתם מרוויחים, מה סוג ההשראה שלכם, מאיכן באתם, לכמה זמן אתם שוכרים את הדירה. ותביאו את המסמכים המוכיחים את ההכנסה, זה מאוד חשוב, זה מאוד קריטי, מכתב ממעסיק, תלוש משכורת ממעסיק, מכתב מבעל הדירה הקודם, מכתב מהבנק, דף חשבון מהבנק, הכל יכול לעזור, שופה. ותהיו מוכנים להעביר לזה שאתם באתם במגע איתו, למתווך, לבעל דירה, לחברת הניהול, הכל בכתב או באימייל תוך דקות ספורות או תוך שעה. בהצלחה. תודה רבה.